נועם בנט, שנמצא איתנו כאן באולפן, אתה חוקר את המזרח, נכון? מכיר את העולם כולו, העולם הערבי באופן כללי, ואנחנו איתך רוצים לדבר על נושא מאוד מעניין, על ההשפעה של בעצם הרשתות החברתיות, הקריקטורות בעיתונות, שמשפיעות על כל הנושאים במזרח התיכון, ואיך רואים אותם מתוך העיתונות והרשתות. נכון? אז זה בעצם הנושא העיקרי שבו אתה עוסק בהתמחות שלך. בוא נתחיל כבר עם הנושא הראשון, היום השבעה באוקטובר, אתמול ציינו בעולם את השישה באוקטובר, יום פרוץ מלחמת יום הכיפורים, כמובן בתאריך הלועזי שלה, וכמובן מצרים, האויב הגדול שלנו במלחמת יום הכיפורים, איך מציינים את היום הזה שם? הדבר ראשון, בוקר טוב וחודש טוב. דבר ראשון, צריך לזכור שמלחמת יום הכיפורים נתפסת בישראל כהפסד מאוד גדול, בתודעה הישראלית לפחות, ובמצרים כניצחון גדול, כן? בקהיר יש מוזיאון ניצחון מלחמת אוקטובר, כן, אז המלחמה כמובן החלה, והם רואים את זה כניצחון גדול, הם כמובן הם קצת פחות מזכירים את הסוף של המלחמה, שבו הקפנו את הארמיה השלישית, והגענו סמוך לקהיר. אבל הם בוודאי שרואים את זה כניצחון, וכל שנה יש תמיד איורים או קריקטורות שמתארות את הניצחון הגדול. הניצחון הגדול מבחינתם זה שני דברים, אחד שהם חצו את תעלת סואץ, שזה דבר שלא היה מובן מאליו, בטח בתקופה ההיא. אנחנו צריכים לזכור, ישראל, הניצחון הגדול, או בהקשר שלהם התפוסה הגדולה של ששת הימים. ודבר שני, החזרת סיני. עכשיו, החזרת סיני כמובן לא קרתה מיד. נכון, החזרת סיני קורית בהמשך הדרך, אבל הם בוודאי שרואים את הקשר ביניהם. בגלל זה אחד הכינויים של אנואר סאדאת, שאגב, גם הוא נרצח בשישה באוקטובר, אבל ב-81. כן. גם בגלל עניין השלום, גם בגלל דברים פנימיים בתוך מצרים. הוא נקרא איש המלחמה והשלום. כלומר, זה לא שעכשיו כל המצרים עכשיו אוהבי ישראל גדולים, הרי ידוע שזה שלום קר. כן. אבל מה שכן, רואים את הקשר בין הדברים. כלומר, לא היינו מגיעים לשלום בלי המלחמה. זה לא שפתאום עכשיו התחרטו על המלחמה, כן. אלא... המלחמה היא דרך נצרכת, אבן ציון דרך משמעותי בדרך לאותו שלום. ההישג המשמעותי מבחינת המצרים כמובן של החזרת חצי האי סיני. בהחלט. אם אנחנו נראית, אני לא יודע, כן, בוא נראה, נראות כן, הקריקטורות כן. בנושא. אז יש את הקריקטורה הזו שהיא ממש עלתה אתמול, יום השנה למלחמת אוקטובר המצרית, ופה כתוב בוקר טוב יא סיני, כן? קיבלנו את זה סיני, אנחנו רואים את היד הזאת כן. שמחזיקה, כן? כמובן שזה, אנחנו רואים את חצי האי סיני מודגש לנו פה. ונגיד יש קריקטורה שאפשר אולי להראות אותה, כן, היא קריקטורה אנחנו. שבה אנחנו רואים את אנואר סאדאת מחזיק את חצי האי סיני, קריקטורה לא מהשנה, אבל עדיין בעיניים מאוד חזקה, ורואים מהצד השני את גולדה מאיר מחזיקה נייר שעליו כתוב שלום, והיא כזו מבולבלת ומזיעה. כן. עכשיו נשאלת השאלה, אבל גולדה מאיר לא חתמה על הסכם השלום שהעניק את סיני. נכון. וזה בדיוק מחבר אותנו למה שדיברנו. זאת אומרת, זה תוצאה של בזכות המלחמה. בזכות המלחמה עם גולדה, כלומר עם מלחמת ישראל ביום הכיפורים, הייתה האפשרות הזאת. הרבה פעמים אנחנו חושבים על שלום והמלחמה כשני צדדים של מטבע. או שאתה הולך על שלום, או על מלחמה, ואנחנו רואים פה איך מצרים הלכו, הלכו למלחמה כדי להגיע לשלום, ואנחנו רואים את יאסר ערפאת והסכמי אוסלו שבו הוא הולך לשלום בידיעה שבהמשך הוא יגיע למלחמה. כלומר, זה שני צדדים. כן, אז זה הנושא הראשון, נושא המלחמה. אז המצרים רואים את מלחמת אוקטובר כמלחמה של ניצחון גדול, מתעלמים מהתוצאות שלה שבסוף ישראל משיגה ניצחון צבאי, אבל כן, תחילת המלחמה בהחלט הפתעה גדולה בישראל, ומפלה גדולה בימים הראשונים על הגבול. נעבור לנושא השני, קריסת הרשתות החברתיות, מה זה עשה בעולם הערבי? בעולם הערבי כמובן, דבר שאני בכלל ברשתות בכלל, אנחנו רואים לאג מאוד גדול, לפייסבוק, לאג למרק צוקרברג, הבעלים והמייסד של פייסבוק, אנחנו כן רואים התייחסות לרשתות המתחרות שלא נפלו. צריך לזכור שפייסבוק היא, אני אוהב להגיד פייסבוק ובנותיה, כן? לפייסבוק יש גם את וואטסאפ וגם את אינסטגרם, אז שלושתם קורסות, ופתאום אנשים אומרים, טוב, אז אני עובר לטלגרם, אני עובר נכון. לטוויטר. שמענו על עשרות מיליונים שהצטרפו לטלגרם בימים הללו שלאחר הקריסה. נכון, ובעיקר דברים קריקטורות, אני אקרא להם יותר חמודות, כן, אין פה איזה פעם אחת אנחנו רואים את... אז בואו נראה את הקריקטורות, הנה, כבר אנחנו רואים
התוכנית הראשונה, נתייחס אליה. אנחנו רואים כמובן פה, האנשים שמעל גיל 30 זוכרים שפעם טלוויזיות היו נראות שמנות, כן. ישנות, סמל הזה של תקלה, אז כמובן הוא מיוצר כן. על ידי פייסבוק ואחרים. אנחנו רואים מעל ציפור, שכמובן זה הטוויטר, שהוא כמובן אין לו בעיה, כן. הוא פועל כמו שצריך, זה בעצם מראה שהם מהדבר הישן. אנחנו רואים פה כן. את מרק צוקרברג, ציפור. כן, זו קריקטורה יותר... מאוד מעניינת, כן, עם כל המשמעויות הנגזרות ממנה. בהחלט, זו קריקטורה מירדן, שאנחנו רואים פה את מרק צוקרברג עם הסימונים של הדברים שבבעלותו. כן. אפשר להמשיך. אנחנו יכולים לראות... ראינו מקודם את פייסבוק, הנה, אנחנו רואים עכשיו, אנחנו רואים עוד פעם פה, את טוויטר. פה זה לא הגוזלים שלי עזבו את הקן, פה זה בעצם רק הגוזל הצליח לעזוב את הקן. כן. והם נשארו על העץ, תקועים, נכון. מבלים קצת. ראינו מקודם את פייסבוק, תלוי על... הנה, יש לנו פה את זה. אז פה אנחנו רואים את מרק צוקרברג הולך ככה כעיוור עם משקפיים, כמובן של שני ה... של וואטסאפ ושל אינסטגרם, והמקל הליכה שלו זה כמובן ה-F של פייסבוק. כן, בעיקר לא אגים למרק כן. צוקרברג, באחד התגובות שאני יודע מהעוקבים שלי שכתבו, שהיה חסר להם שהוא לא הדגישו את היהדות שלו, אבל לא תמיד מדגישים כן. את היהדות שלו. זאת אומרת, היה אפשר לנצל את זה מבחינתם שוב כן, לעניין האנטישמי הוא, ול... אבל הוא בעיקר מסמל את פייסבוק, כי פייסבוק נאבקת כן. לפעמים בענייני חופש שביטוי מבחינתם. והעולם המערבי, הנהנתני, הפתוח והמתירני. לא יודעים עד כדי כך נלך רחוק, אבל בוודאי ההגבלות שעושים, פתאום סוגרים איזה ערוץ פייסבוק שמדבר נגד או בעד דברים שהם אוהבים. אז היו כמה ששמחו בעולם הערבי על הקריסה הזאת וניצלו אותה. גם היו בישראל לא מעט לדעתי. זה גם נכון. שלעגו לעניין הזה שפייסבוק נפל. ונראה אגב מה ההשלכות של זה. נכון, הנה עוד קריקטורה אחת בנושא הזה. קריקטורה הזאת של אוסמה חג'אג', אני אישית מאוד אוהב את הקריקטורה הזאת, כי היא קריקטורה שבאמת אנחנו יכולים להראות... אוניברסלית. ממש, בדיוק כך, ממש אוניברסלית, שבה אנחנו רואים מה המשפחה עושה כשיש רשתות חברתיות, ומה היא עושה כשלא, וקיבלנו באמת הזדמנות בתקלה הזאת שהייתה לפני כמה ימים, מה אפשר לעשות בלי. ממש כך, מאוד מאוד יפה. הנה, אז גם מהעולם הערבי הגיע לנו קריקטורה יפה ונחמדה. חזרנו עוד פעם לטלוויזיה השמנה עם הציפור של טוויטר מעליה. ונראה באמת מהי ההשפעות של הבחירה של האנשים. הרי אנחנו כל הזמן מדברים, אני אתן לך דוגמה. עד לפני כמה שנים לכולנו היה ברור שוואטסאפ זה הכלי שאנחנו מעבירים מסרים. ה-SMS מת, נכון. יש וואטסאפ. אז א', היום גילינו שאפשר גם לשלוח SMS, נזכרנו בזה. זה היה תגלית מרעישה. דבר שני, אנשים אומרים, רגע, מה זה הטלגרם הזה? אני שמעתי שאפשר להוריד סרטים וסדרות. נכון. אבל פתאום אומרים, רגע, ואני יכול גם לשלוח הודעות. אולי טלגרם זה גם יותר יציב. ויש עוד דברים. אז כמה שעות של תקלה עושות מהפכה שלמה בכל עולם התקשורת והרשתות החברתיות, וזה משנה את הכל. שמענו על הפסדי עתק של מרק צוקרברג באותם כמה שעות של נפילה. אוקיי, זה הנושא השני שלנו. נעבור לנושא הבא. בעצם הלובי הישראלי שרודף גורמים אנטי-ישראלי, תסביר לנו בדיוק על מה הנושא. אז דבר ראשון, הקריקטורה שאפשר כבר להראות אותה היא של קרלוס לטוף, שהוא ממשפחה לבנונית, היום גר בברזיל. זה מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך? בהחלט. והוא כן. בעצם, אני אגע בנקודה שהוא בא וטוען, ובעצם נראה מה קורה. הוא בא ואומר, אתם אומרים שאני אנטישמי, אני לא אנטישמי, אני פשוט נגד ישראל ונגד המדיניות שלה, ותראו איך אני מדבר נגד טורקיה ונגד מצרים ודברים אחרים, גם באותה מידה אכזרית במרכאות. אבל מה הסיפור? הסיפור הוא על דייוויד מילר. דייוויד מילר הוא פרופסור באוניברסיטה בבריטניה, שהוא בעצם מדבר על כך שישראל היא מדינה, הציונות וישראל היא גזענית, באמת במילים מאוד חריפות, ככה לא נעלה אתכם, כן. ומדבר על הסטודנטים היהודים באוניברסיטה, שהם בעצם כלי למשחק בידי ישראל. כלומר, ישראל היא ש... פועלת ודואגת שהם יעשו דברים. אז היו לו כמה וכמה הצהרות, האחרונה בפברואר, והאוניברסיטה מפטרת אותו. אמנם היא כאילו עומד מאחוריו, כלומר הוא לא אמר דברים עד כדי כך נוראים, אבל זה לא הגון המהלך שהוא עשה, וכמובן אנחנו רואים פה את הסימונים בקריקטורה, איך הצלף של הלובי הישראלי, היהודי, מוריד אנשים, אנחנו רואים את ג'רמי גורמן ואחרים. הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו, זאת אומרת, לאט לאט הוא ממשיך ועושה איקסים על ה... בדיוק, הוא עושה קמפיינים נגד גורמים שמדברים נגד ישראל. עכשיו, כל המהלך הזה, הכותרת הגדולה היא תהיה אולי ה-BDS, אבל כל המהלך האנטי-ישראלי הזה, אנחנו רואים איך הם פתאום מרגישים שהם צריכים, זו קריקטורה שבסופו של דבר מתגוננת. כן. אומרים, מותר לנו להגיד דברים נגד ישראל, מותר לנו להגיד דברים נגד הציונות והכל, וכל הנושא הזה של חופש ביטוי מאוד משחק פה. כן, יפה, זה באמת מעניין הנושא הזה. עכשיו, הנושא הרביעי הוא באמת מרתק. הוא נושא שמעסיק את העולם הרבה מאוד שנים. כל הסיפור בין קריקטוריסטים שמעיזים לאייר את הנביא מוחמד והתוצאות של הדברים הללו. בהחלט, כלומר,
צריך לזכור שבדומה ליהדות, אגב, אתה לא תצייר את אלוהים, נכון? את הקדוש ברוך הוא, אתה לא תצייר אותו. אז באסלאם זה שידור נוסף, אתה גם לא מאייר את הנביא מוחמד. הוא ככה מחוץ לגבול. כן. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, גם בהרצאות שלי וגם בשיעורים שאני מעביר, כשאנחנו דברים על תקופתו של מוחמד, אני מראה סרט שנקרא The Message, ושם כתוב למעלה הסכמה, כמו בספרים של דת, הסכמה של חכמי הלכה סונים ושיעים, שאפשר לו את הסרט, כי לא מראים את מוחמד. כל פעם מתייחסים לב. זאת אומרת, יש לו חותמת כשרות. ממש כך, אני אומר, אבל זה אומר שאנחנו מבינים כמה זה קריטי שלא מראים אותו. לא מראים אותו בזלזול. לא באופן כללי. אותו, אל תראו אותו פשוט. ומגיע המאייר הזה, כמו איורים אחרים, שבזמנו היה בשרלי אבדו בצרפתי ואחרים, נכון. והוא מאייר את הנביא מוחמד ככלב, כן? את דמותו ככלב. ושמו לארס וליקס, אני מקווה שאני אגיד את זה נכון, שוודי, כן. וזה קורה ב-2007, ומאותו רגע יש לו איומים קשים לחייו, בעיקר מגורים אסלאמיסטים, אל-קאידה ואחרים, אני ראיתי גם כתבה עליו, ממש הוא מראה איך הוא מקבל אס-אמסים או וואטסאפים ווטאבר, מיילים שמאיימים החלב, שישחטו את הצוואר שלו. זה למעלה מ-10 שנים בעצם, הוא חווה את ה... והוא בעצם, המשטרה שמרה עליו כדי שלא ייפגע, ולפני כמה ימים תאונת דרכים קטלנית, הוא ושני השוטרים שליוו אותו, תאונת דרכים של מסעית שמתנגשת ברכב, כמובן עכשיו של להיכנס לקונספירקציות, האם זה תאונה תמימה או לא, אבל בקריקטורה שאנחנו יכולים לראות שעולה באתר איראני, אנחנו יודעים לאן... אותו קריקטוריסט עומד ללכת. כן, הוא עומד ללכת לאש הגיהנום. למה? בגלל, כן, בגלל מה שהוא אמר ופעל. זאת אומרת, זה היה לכוונת כל הזמן, ובסוף הגיע העת. בוודאי, היה ברור שהוא ילך לגיהנום, ועכשיו הוא פשוט מכניסים אותו לאן שהוא מיועד, כי אם הנביא לא מתעסקים. אם הנביא לא מתעסקים. וואו, אז זה בהחלט קריקטורה מעניינת. בכלל, באופן כללי, כל הנושא הזה הוא מאוד מאוד מרתק, כי בעצם אנחנו רואים דרך הקריקטורה, דרך האיורים, מסרים מאוד מאוד חזקים, שלפעמים אי אפשר להעביר אותם במילים. וזה בעצם היתרון הגדול של הקריקטורות האלה. ובעצם אתה, כחלק מהעיסוק שלך, גם פתחת פודקאסט חדש בעניין הזה, הוא נקרא אוסקוט, נכון? על משקל ההסקט הישראלי, אז יש לנו את האוסקוט, בוא תספר לנו קצת עליו, מה יש שם? אוסקוט הוא בעצם, מה שאח שלי כבר לפני שנתיים אמר לי שאני חייב להיכנס לעולם ההסקטים, הפודקאסטים, ולקח לי ככה קצת זמן להתבשל. בגדול זה שיחות שלי כבנות בין חצי שעה לשעה עם מומחים למזרח תיכון, כשהמטרה שלי היא בעצם, אם תרצה, מזרח תיכון למתקדמים. מה הכוונה? כאשר אני מגיע לפה, אנשי מזרח תיכון אחרים הגיעו לאולפנים אחרים, הם ידברו את החמש, עשר דקות, אולי 12-13 דקות שלהם, והרבה פעמים הקטע העיקרי זה נושא שתמיד מדברים עליו. אתה תדבר עכשיו על ג'יהאד עולמי, אז תתחיל לדבר עכשיו על, אז היה אל-קאידה, היה דאעש והכל, ואז אנשים שכבר את זה שמעו ב-500 תוכניות, הם ישמעו אותו דבר. כן. המטרה שלי, קצת יותר להעמיק בתוך זה, ובאמת לתת את המידע הזה, באמת לקהל הרחב. אני רוצה, אבל ברשותך, כן. א', כמובן מוזמנים לצפות, להצטרף והכל. אני כן אגיד דבר אחד על עולם הקריקטורות שאנחנו לחדד. קריקטורה באמת שווה הרבה יותר מהמילים שתיארת, הרבה פעמים בטח במדינות שבהם אסור להגיד באופן ברור נגד המנהיג, אז אתה יכול לרמוז נגדו, לרמוז על מנהיג שכן, אבל לא פחות צריך לזכור שאנחנו נמצאים בעולם שבו הכל נמצא בכיס שלנו. כלומר, בעבר היית צריך ללכת לחנות ולקנות עיתון, והיית הולך לספר אולי, או דברים כאלה, או רואה בטלוויזיה, אתה צריך לתכנן מתי אתה נכנס. לעשות משהו על מנת להגיע לשם. היום אתה מקבל הגול לפלאפון, ובטח היום עם כל העולם של ההפרעות קשב וריכוז והכל, אתה מקבל את המידע בבום, והרבה פעמים הבום הזה הוא בבטן, ואתה מקבל את המסר הזה מאוד חזק, וזה הכוח של הקריקטורה. נכון, ולכן המשמעות שלהם וההד שהם מייצרים גדולים פי כמה. טוב, כל זה כמובן בתנאי שלא נפלו הרשתות, ואז יש לנו כמה דקות של חופש עם המשפחה ועם החתול וכולי. נכון מאוד. יפה מאוד, נועם בנט, מזרחן, ריתקת אותנו עם הדברים היפים האלה, תודה רבה לך על הדברים. שמחה רבה, חודש טוב. תודה וחודש טוב.